שלום לכם צופים יקרים. היום בפינתנו המלצות לסרטים, אירועים וכל מה שחם במעלה אדומים ובירושלים השכנה. ונתחיל מקולנוע. בתחילת המאה ה-18, אנגליה נמצאת במלחמה עם צרפת. המלכה אן יושבת על כס המלוכה. החברתה הקרובה, ליידי סארה צ'רצ'יל, מנהלת את ענייני המדינה במקומה. כאשר לארמון מגיעה משרתת חדשה בשם אביגייל, אישיותה הכובשת קוסמת לסארה, וסארה לוקחת את אביגייל תחת חסותה. You have become close to Abigail. She is a viper. You're jealous. You must send Abigail away. I do not want to. Let's shoot something. Die Ringer. ונמשיך עם קצת מתח. The alarm's in town. אסגר הולם, קצין משטרה, המשרת כמוקדן במוקד משטרתי, עונה לשיחת חירום מאישה חטופה. עם ויד פרסון, לא שם, את הורגת 82? לא. Du blev bortført? Ja. Iben? כשהשיחה מתנתקת, מתחיל מרדף אחר האישה והחוטף. חמוש בטלפון בלבד, יוצא אסגר למרוץ נגד הזמן. עד מהרה, הוא מבין שמדובר בפשע גדול בהרבה משחשב. ומעבד נעבור לבימת התיאטרון. מבשלים זוגיות הוא מופע בידור אינטראקטיבי שעוסק בדרמה המתוקה מרירה של חיי זוגיות. פרגון, חיזור, אינטימיות, הכל נדחק לאחור. במרכזו ניצב שף זועם בשיאו של משבר זוגי, אשר מסתייע בעזרתן של עורכת דין לענייני משפחה, מאמנת זוגית שמדריכות אותו החוצה מן המשבר. אדוני, נשוי? אומר... קרה, לא מצליח להשתחרר מזה, נראה מה זה. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים למועדון שלנו הערב. ונשאר בתיאטרון. לאחד המקומות הכי... בלילה ההוא, מופע תיאטרון תלוי מקום, סיפור על אהבה וחרם, מוצג ב-9 לפברואר, מוצאי שבת בשעה 9, וב-10 לפברואר ביום ראשון בשעה 8:30. המופע בלילה ההוא מחזיר אותנו אל ימי המנדט הבריטי ומציג את ירושלים כפי שלא הכרנו. בלילה אחד במועדון הערכה נחשק נפרסת יריעה פוליטית, חברתית ותרבותית של אותה תקופה. הקהל שמוזמן אל הבר מוצא את עצמו במרכז ההתרחשות, כשסביבו נרקם סיפור ירושלמי שלא נכנס לדפי ההיסטוריה. עד כאן פינתנו השבוע, ניפגש כאן שוב בפינה הבאה.